מיד מסיט את מבטו, הוא אינו חושק בה בזו שחפצה דווקא בו. שולחת שליחים שיגנו עליו, למרות שהוא אותם תמיד מנער. הוא מטושטש, לא רואה בעיניים את ראש הכובע הבוער. יום יום היא קוראת לו, עדיין מצפה שיבחין בתמרורים, בסימני האזהרה. אך הוא בשלו אינו חפץ לראותה, מצידו שהיום היא תמצא את מותה. יום יום היא קוראת לו, עדיין מצפה שיבחין בתמרורים, בסימני האזהרה. שולח משת"פים, קוצץ את הראשים אלו אשר לה לעזור הם רוצים. יום יום היא קוראת לו, עדיין מצפה שיבחין בתמרורים, בסימני האזהרה. הוא לא קולט שביום מן הימים הוא ימצא את עצמו בין האיברים השחוטים.